רגע, חכה. זה אתה כתבת על השולחן, נכון? על מה מדברת? זה אתה, כל השבוע אני כותבת לך חזרת תשובות. מה? איזה תשובות? לא, מה? לא, אני חייב ללכת, באמת. לא, בבקשה, אני יודעת שזה אתה. תקשיב, הדברים האלה שכתבת, הם היו כל כך... איזה דברים? תקשיבי, אני באמת חייב כאילו לזוז, אוקיי? באמת. אני יודע שזה אתה. הדברים שכתבת הם יפהפיים, זה נגע בי, ואני חשבתי שסוף סוף מישהו מבין גם אותי. איזה דברים? על מה אתה מדבר? תקשיבי, אני באמת לא יכול, כאילו, כרגע. אתם אגב גם עצמך. טוב. לא, תמשיך. אני באמת לא יכול, תקשיבי, אני חייב כאילו... בוא, בבקשה, תדבר איתי קצת, איך קוראים לך? עזבי, מה זה משנה? מה... אתה יכול להסתכל עליי בבקשה? רונן, אני אנסטסיה. אוקיי, בסדר. רונן, הדברים שאתה כתבת, זה היה יפהפה, זה היה כאילו מישהו קרא את הלב שלי. על מה מדבר? תקשיבי, אני מרגישה בדיוק אותו הדבר, רונן. אני מרגישה כאילו שאתה מכיר אותי ושאני מכירה אותך הרבה יותר טוב מכל הילדים האחרים כאן. בסדר, וכן, הילדים האחרים הם חמורה שלי. אני לא רוצה אפילו. רונן, אני מנסה להגיד שאני מחבבת אותך, מאוד אפילו. אפשר בבקשה לחזור לכיתה, לשבת, לדבר קצת? לא, אי אפשר לחזור לכיתה, אני ממהר. בבקשה, מה שאת רוצה, פשוט תגידי ובואי נסיים עם זה. אני באמת חייב. אמא!